מדהים לשמחה. זכות גדולה של כל עם ישראל שעומדים כאן, במקום המקודש כל כך, במקום המיוחד כל כך, עומדים וזוכים לברכת שמיים, כולם, ללא הבדלי עדות, מתוך תפילה, לזכות שבשנה הבאה נזכה כולנו, כי נעמוד כולנו ונזכה להתברך מפי בורא עולם, על ידי שלוחיו הכהנים, משרתי כל במקום הקדוש והטהור, למעלה בראש ההר. אני מברך את כל עם ישראל בברכת פסח כשר ושמח, מועדים לשמחה, שיזכו לשנים רבות נעימות וטובות. אנחנו כולנו היינו כאן עכשיו בברכה של כהנים, שהיא ברכה גדולה ועצומה מכולנו. הקדוש ברוך הוא מבטיח עליה, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. אין ברכה יותר גדולה מזו, שבעזרת השם הברכה הזאת תחול על מי שהיה כאן ועל כל מי שיצטרף אלינו ושמע אותנו ועל כל בית ישראל, שיהיה לנו את כל הברכות הכתובות בתורה. אמן ואמן.